שלום לכולם, אנחנו ממשיכים מיצב תשע"ב, משוואות עם נעלם. אז ככה, מה שכתוב לי כאן, פיתרו, מצאו את קבוצת האמת של 2x ועוד 1 שווה ל-7. תעצרו בבקשה את ההקלטה ותנסו לענות בעצמכם על השאלה הזאת, לפתור בעצמכם את התרגיל הזה ותחזרו. אני מפחיתה אחד משני אגפים. רגע. ואז אני מקבלת ככה, 2x ועוד 0, 1 פחות 1 זה 0, שווה ל-7 פחות 1, 6. נכון? ואז אני רוצה לבודד את x, אז אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-2, ואני אקבל ש-x שווה, כן, ה-2 הזה וה-2 הזה מצטמצמים, ו-6 חלקי 2 זה 3. אז x שווה ל-3, וזאת התשובה כאן. לתרגיל הבא, פיתרו, מצאו את קבוצת האמת של המשוואה הזאת. אז אני אעתיק אותה, אתם בינתיים יכולים לעצור את ההקלטה, לנסות לפתור בעצמכם את התרגיל הזה. מה אנחנו עושים פה? אנחנו קודם כל פותחים סוגריים. אז כשאני פותחת סוגריים, אני מדמיינת לעצמי שכאן, לפני הסוגריים, יש לי 1. כתוב לי 1. ואז אני ממשיכה. 5x. למה כתוב לי 1? כי אז המינוס 1 הזה, אני מפעילה את חוק הפילוג ומכפילה אותו. מינוס 1 כפול 3x, אז זה מינוס 3x. מינוס 1 כפול מינוס 1 זה פלוס 1. זה שווה ל-x פלוס 15. ככה יותר קל לי לחשוב על זה. עכשיו יש לי פה כינוס איברים דומים, 5x פחות 3x זה 2x, ועוד 1 שווה ל-x ועוד 15. בשביל לבודד את x, אני אפחית 1 משני אגפים, ואז אני אקבל 2x, ועוד 0, כי 1 פחות 1 זה 0, שווה ל-x ועוד 15 פחות 1. 15 פחות 1 זה 14. נכון? עכשיו, אם אני אפחית x משני אגפי המשוואה, למה הפחתתי דווקא x? אתם יודעים? מישהו יודע? כי אני רוצה לבודד את x, אני רוצה להעביר את כל מה שהוא מספר לאגף ימין, כל מה שהוא x לאגף שמאל, כל מה שהוא ביטוי אלגברי לאגף שמאל, כל מה שהוא מספר לאגף ימין. 2x פחות x זה x, וזה שווה x פחות x זה 0, 14 ועוד 0 זה 14. אז x שווה ל-14, וזו התשובה שלנו כאן, x שווה ל-14. יפה. אנחנו בעצם סיימנו פה את השיעור, ואתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק, לכתוב לי תגובות, הערות, באתר, להתראות בשיעור הבא.